was running fast. כשחושבים על זה לעומק, לברון ג'יימס הוא למעשה דמות שהתבגרה מול עינינו בסרט על החיים שלו. הרי מההתחלה כולנו היינו עדים. Do you know your biological father's whereabouts? No, not really. But and I'm not really even concentrating on that because I really have my father and my mother all tied up in one. And that's Gloria James. At this point I don't really need nobody else. הסיפור האישי של לברון הוא גם זה שלא מעט כדורסלנים ב-NBA. אבא לא נוכח, אמא צעירה חד-הורית, ואין ספור דירות בהן התגורר. אבל מה שקרב אותנו אליו באמת היא הדרך בה התגבר על המכשולים נגד כל הסיכויים. I'm LeBron James from Akron, Ohio, from the inner city. I'm not even supposed to be here. כשילדים בגילו עלו לתיכון, לברון הופיע על השער של המגזינים הכי נחשבים בארצות הברית. משחקים שלו שודרו מחוף לחוף, והשם המוזר שלו, לברון, הפך לכזה שמתגלגל על הלשון. הוא הוגדר כמלך עוד לפני שבאמת היה כזה, והכל היה מצולם, מתועד ומשודר, כראוי לכדורסלן הגדול הראשון של המאה ה-21. There is the man of the hour, in probably the most anticipated debut of any first-year athlete in any sport. LeBron James' first shot is good. Welcome to the NBA. What's your assessment of your first game? You know, I think I could have helped my team a little bit more. Lewis gets it to LeBron for three for the win. Yes! LeBron James at the buzzer! Oh! LeBron James with no regard for human life! Four, three, James scores! He has scored the last 25. This goes down as one of the all-time performances in NBA history. מה הפלא שכל פיפס שלברון עשה יצר הד. ראינו אותו פורס כנפיים והופך למפלצת כדורסל חסרת רחמים שסוחפת אחריה את הקבוצה האומללה מהעיר שלו אל קצה גבול היכולת שלה ושלו. It's going to be your league in a little while, but I appreciate you giving us this here. בגלל שהיינו מושקעים במניה של לברון, היה זה כל כך כואב לראות אותו הופך לאיש הרע. זה שלוקח החלטה אומללה ומתוקשרת, ושובר לאהבה הראשונה את הלב לעיני כל האומה. This fall I'm going to take my talents to South Beach and join the Miami Heat. Not two, not three, not four, not five, not six. כמונו גם ללברון יש צד אגואיסטי, כזה שמחפש את הקיצור. לברון של מיאמי נראה כמו מי שמתחבא מאחורי מסכה, וכפועל יוצא גם פחות נגע לליבנו. כשהפסיד בגמר לדלס היה צד ששמח לעידו של זה שחשב שהוא מעל הענף. האמת שזה מה שהפך את הזכייה שלו, אחרי שהבין את טעותו, למתוקה הרבה יותר. לברון ג'יימס קפצ'רס את הלוסיב טיטל שהוא כל כך דספרטלי קוותד. I tried to prove something to everybody, you know, and I played with a lot of hate, and that's not the way I play the game of basketball. I play it with a lot of love, with a lot of passion, and that's what I got back to this year. דווקא כשעמד על הפודיום כאלוף במיאמי, לברון הבין את הפרדוקס שלו. הוא אולי השחקן המשפיע בליגה, כזה שכל ציוץ שלו מעורר רעש וכל מה שהוא מפרסם הופך לזהב. אבל מה זה שווה לעומת הרגשה של בית? כמה שניסה להתרחק, תמיד הלב חזר לאקרון אוהיו. שם הצלחה שלו תהיה הצלחה של כולם. We're gonna bring it on in. It's time now. It's all city. We gotta do it for them, dog. Hard work on three. One, two, three. Hard work! Right here. Let's get it. One, two, three. אז לברון הילד בן 30. ממשיך לנסות למקם את עצמו הכי טוב שיכול מבחינה היסטורית, ולחפש את סצנת הסיום שלו. אוהיו, קליבלנד, גביע, קאט. Tell you that I miss you, but I'm pissed you blew me home. No more me. I'm in. Go ahead, fake it, I can't shake it.